היא דיווחה על קנוניה שנרקמה בשעתה בדבר מינויו של רוני בר-און לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. כאן החלה פרשת עמדי נתניהו. פרשת הנסיעות, המכונה ביבי טורס. כרמון תקבל את שכרה כיועצת דרך אגודת ידידי הליכוד באמריקה. מני נפתלי העיד היום. נתניהו אז היה ראש הממשלה, המטפלת של ילדיו טניה שו הגישה תביעה. וגם בפרשה של השיחות המוקלטות. מימרן טען בין השאר כי סיפק בעבר לזוג נתניהו מתנות יקרות. אנחנו חוזרים לפרשת התיעוד הרגיש של הקצין. בפרשה השנייה של זיוף הפרוטוקול. שזה כמובן אישומים כבדים.